מנסה כבר כמה ימים לתפוס את נועם. אני כל פעם מחייג, ואם יש ממתינה הוא לא חוזר. אם יש צלצול הוא לא עונה. הודעות כאלה מאוד מאוד קורקטיות. אז הנה. הנה. יש לי הרגשה כזאת, במרוקאית קוראים לזה רבינה, מורקה. זה מה שיש לי. וידעתי שזה יגיע. וידעתי שזה יגיע. אני מרגיש נבגד, אני מרגיש פגוע, מרגיש לי כמו פרידה. שמי, אני חייב לספר לך. אני בתקופה לא נעימה בחיי. מכירה את נועם, נכון? כן, כן. הוא התנתק ממני. זה שובר לי את הלב. אתה נשמע כאילו אתה מאוהב בו. נכון, ברור, אז אני... ברור שאני מאוהב בו, אני לא מודע, אני לא מסתיר את זה, לא הסתרתי את זה. בוא נשאל אותך שאלה אחרת. אתה יכול להמשיך להיות איתו בקשר חברי, מבלי לפנטז על קשר זוגי ככה של... אני אשאל לו. הוא עושה לך טובה, כי אולי באמת הוא מרגיש שאתה התאהבת בו, ואתה רוצה אותו. תגיד לו תודה רבה. שחרר אותו. עזוב אותו, לא התקשר. שחרר אותו. שחרר אותו. ומה אתה עושה כשאתה משחרר אותו? משחרר את עצמך. נכון, ברור פה.